ההסתה היא השורש לטרור. קו ההגנה לעולם ייפרץ. אין לנו שום סיכוי לעצור את הטרור הנאצי הזה בהגנה בלבד. זה פשוט לא ילך. אנחנו עומדים אבל גם מול הנהגה אכזרית וצמאי אדם. הטרור לא מגיע סתם. אנשים לא סתם פתאום קמים בבוקר ומחליטים ללכת ולרצוח יהודים. זה מגיע מתוך ביצה שמצמיחה יתושים, שמצמיחה את הטרור. ילדים שגדלים למציאות, שמענו כולנו אתמול את ההקלטה של ילד שהולך ומתלהב מול ההורים שלו, כמה הוא הולך לרצוח יהודים, וכמה יהודים הוא רצח, ואיך שהוא מתלהב, ואיך שהם מכבדים אותו על הדבר הזה. והדבר הזה לצערי לא קורה בחלל ריק. נתחיל מהרשות הפלסטינית, רשות שמממנת, מעודדת ותומכת בטרור. כשאבו מאזן משלם כסף, משלם מזכורת לכל ילד שירצח יהודי, לרוצחי משפחת פוגל שטבחו תינוקת קטנה, רצחו אותה בסכין, אבו מאזן משלם להם כסף. והאדם הזה, הוא נהפך איכשהו למנהיג לגיטימי בעולם. זה לא נעצר רק באבו מאזן, לצערי גם הבית הזה. חבר הכנסת אחמד טיבי כינה את חמאס ארגון לגיטימי. חבר הכנסת איימן עודה עמד כאן על הדוכן בזמן הלוויית חייל צה"ל שנפל בג'נין וצעק פה ממש על הדוכן הזה יחי מחנה הפליטים ג'נין. והדבר הזה רבותיי הוא זה שמוביל לטרור.